החל השעה, לפני כשעה, הנשיאה היוצאת נפרדה בבית הנשיא מתפקידה. קודם לכן נערך טקס פרידה בבית המשפט העליון, ולצד הנאומים נרשמו גם כמה דמעות. לא פרקליטות המדינה ולא בית המשפט נתפסו בתודעתי כמקום עבודה. הייתה זו דרך חיים. יקרה לי מכל משפחתי, שנשאה על גבה באהבה את כל הקשיים שהיה לה להתמודד עימה, תסלחו לי, כן? לאורך הדרך, וחוותה עימי את כל מסלול המכשולים. אני מוכן לומר שלי לא היה אף פעם קשה באמת, אבל להם ודאי היה לא קל. אם תרמתי ולו חוליה אחת בשרשרת הייחודית של שופטי ישראל, הרי נפלה זכות גדולה בחלקי. תודה. שלום חבר הכנסת יריב לוין, כאן באולפן, שלום שלי יחימוביץ' באולפן בתל אביב. שלום סיוון, שלום יריב. היום נתחיל בחגיגיות, לכן נפתח בך שלי, מתומכותיה הגדולות, מהמברכות הגדולות של היום על כהונה מוצלחת מאוד לטעמך. תומכת לא רק בה, אלא בשלטון החוק ובבית המשפט העליון, ומכירה בעליונותו של בית המשפט העליון. אבל אין ספק שהיום, סיוון, אנחנו נפרדים ממנהיגה מיוחדת במינה, אישה אמיצה, שכל תלעובות המתקפות על בית המשפט העליון נפלו במשמרת שלה. זה התחיל בראש הממשלה אולמרט, שסבל מחקירות פליליות והיה מוקף במי שנחקרו, ורצה פשוט להחליש את שלטון החוק. במשמרת שלה היא נאלצה לגונן ממש בגופה, בכישרון רב, באומץ רב, על בית המשפט העליון, על שלטון החוק, בו בזמן היא גם הוציאה תחת ידיה פסקי דין פורצי דרך, חברתיים מאוד, ממלכתיים מאוד, ששינו את אופיו של בית המשפט העליון. יריב לוין, מבחינתך אחת הכהונות האומללות בראשותו של בית המשפט העליון? לצערי, אני מוכרח לומר, שלטון החוק איננו שלטון השופט. והנשיאה היוצאת לא השכילה להבין ולבסס את מושכלות היסוד שעליהן מושתת המשטר הדמוקרטי. ואני אתחיל בסוגיית בחירת השופטים. כלל היסוד במשטר דמוקרטי הוא שאף רשות איננה בוחרת את עצמה, ולכן הכנסת מכהנת מכוח אמון העם, והממשלה מכוח אמון הכנסת. ואילו הנשיאה בייניש המשיכה בדרכו של אהרן ברק, במחשבה שבית המשפט העליון מיועד רק לאנשי שלומנו, רק לאותה קבוצה מרחביה, בתהליך של חבר מביא חבר, ללא שקיפות, ללא מינימום של דיון ציבורי על המינויים לתפקידים כל כך חשובים. וזה כמובן מה שמתחיל במינויים מקרין אחר כך בפסיקות. גם כאן אני חושב שורה ארוכה של פסקי דין בעייתיים. אני אתן רק דוגמה אחת. אני חושב ההפקרה של חיילי צה"ל, מפסק הדין בעניין של סרן רייש, דרך פסק הדין בעניין של נועל שכן, מגיע לנו בית משפט אחר. בואו נעזוב לרגע את העבר שעליו אתם ודאי חלוקים, ונדבר רגע על העתיד. אשר גרוניס הוא מהיום נשיא בית המשפט העליון. האם זה משנה, יריב לוין, את כל הגישה שלך? שלי דיברה הרי על איומים שבייניש שהתמודדה איתם, התכוונה להצעות חוק גם שלך, של אלקין, של קצלה. האם מהיום כללי משחק חדשים? אין יותר הצעות חוק שנתניהו אמר היום שהוא נאלץ לבלום? אתם תפסיקו? קודם כל אני מאחל לנשיא הנבחר הרבה הצלחה, אם כי אני חושב שיהיה לו מאוד קשה בהרכב הנוכחי של בית המשפט העליון באמת לייצר דרך אחרת. אבל הצעות החוק שאנחנו הגשנו היו נכונות אז והן נכונות גם היום, משום שהן נועדו ליצור מערכת נכונה יותר של בחירת השופטים. הצורך בקיום הליכים שקופים, הצורך בהכנסת שופטים בעלי מגוון דעות, בשיתוף של ציבור רחב בתהליך הבחירה, הוא צורך שנכון וקיים כל הזמן, היה קיים קודם, יהיה קיים גם עכשיו, ואני מתכוון להמשיך להיאבק. אני משוכנע שבסופו של דבר נבצע את השינויים האלה. שלי, אם חוק גרוניס עבר בכנסת, זה אומר שרוב הכנסת לא סבורה כמוך, אלא רצתה באותו תיקון שיביא נשיא יותר שמרן, פחות ליברל, אחר מהרוח של בייניש. חוק גרוניס הוא מהחוקים הפחות גרועים שיצאו תחת ידה של הכנסת. תהום פעורה ביני ובין יריב לוין. יריב לוין רוצה ששופטים לפני שהם ימונו יעברו שימוע וראיונות קבלה אצל פוליטיקאים. זה דבר שהוא מסוכן ונפסד בעיניי. יריב לוין חושב שבית המשפט העליון לא יכול להפוך שום חקיקה של הכנסת, ואילו אני גורסת שאם הכנסת תחליט מחר שג'ינג'ים לא רשאים לקבל זכות בחירה, זו חובתו של בית המשפט העליון להפוך חוק כזה. עליונותו של בית המשפט העליון, תרשה לי בבקשה לסיים, יריב. חייב להיות בנוי על ייצוגיות. אין בעולם דבר כזה.
חולקת על עמדתך מאוד מאוד. אסור בשום פנים ואופן ששופטי בית המשפט העליון יעברו רעיון לא אצלך, לא אצלי ולא אצל חברי כנסת יותר או פחות מוכשרים מאיתנו. חובה על בית המשפט העליון להיות עליון מעל הכנסת. אגב, אמר את זה, אני מניחה, מורך ורבך, ראש הממשלה המנוח מנחם בגין. גם קראתי מאמר אחד לפחות שלו, אני מניחה שהיו לו יותר, שדיבר על זכותם של השופטים להפוך חוקים, על חובתם להיות מעל הכנסת. חובת בית המשפט העליון לגונן על זכויות המיעוט. ומה שמאפיין באמת את הנשיאה הפורשת דורית בייניש, הוא שהיא, אגב, גם לי הייתה לא מעט ביקורת על בית המשפט העליון, ועדיין יש לי, הוא לא נקי מפגמים, אין מוסד שנקי מפגמים. אבל אם הייתה חולשה לבית המשפט העליון בשנים של טרום בייניש, בכך שזכויות הפרט היו אצלו מעל לזכויות הכלל לפעמים, באה בייניש והוסיפה נופך של ממלכתיות להחלטות האלה, וראתה את טובת הכלל ואת טובת הממלכה. וכך למשל, יש פסק דין שהוא מדהים בעיניי, הוא פורץ דרך, והוא ההחלטה לא לאפשר את הפרטת בתי הכלא, כי פסקה הנשיאה בייניש, הכליאה היא שלילת החירות העמוקה ביותר, ואסור שתעשה בידי בעלי הון וגורמים פרטיים. כן. רק הממלכה, רק המדינה, רק הריבון רשאים להפעיל כוח. אז אם הריבון מפקיר את כוחו, בין אם זה צבא, בין אם זה משטרה, מפקיר את כוחו, בא בית המשפט העליון ומגונן על הממלכה. מערכת משפט שאינה מתפקדת, שדווקא הציבור החלש נדרס תחת גלגליה, מיעוט אליטיסטי שיושב בבית המשפט, פועל בחוסר שקיפות מוחלט, ומתעלם מהחובה הבסיסית שלו לתת לאזרחי